אני אריה לוי, בת 16 מקיבוץ המעפיל. תמיד כשהייתי קטנה, מאז גיל 4 אני חושבת, אז היינו הולכים והיינו מטיילים בשדות, איפה שהיה את המפעל גז. ותמיד, זה היה זמן איכות שלנו, כאילו, זה היה לבד כזה, בלי אף אחד. הרגשתי כאילו, לא יודעת, זה הרגיש לי כאילו זה רק אני ואבא שם, לא, בלי אף אחד אחר. אבא שלי באותו יום היה אחרי משמרת, והרי אני ואבא שלי כאילו נורא קשורים, אז אנחנו מדברים די הרבה ביום, כאילו היינו מדברים. דקה לפני הפיצוץ התקשרתי אליו, סתם דיברנו, הוא סיפר לי איך זה יום ראשון בעבודה אחרי משמרת, ופתאום שמעתי בום נוראי, והבנתי שמשהו קרה, משהו כאילו נורא קרה במפעל. ולקראת הערב הגיעו אלינו הביתה, וסיפרו לנו שמבין ההרוגים שהיו במפעל, גם אבא היה שם. אז זהו. יש משהו שהיית רוצה להגיד שאפשר לעשות אחרת, לתקן אולי? לא להקים את המפעל הזה במעפיל, ממש לא להקים את זה בשדות שם. שזה לא היה נכנס לחיים שלנו בכלל.